ראינו שעל מנת לתאר תנועה של גוף, אנחנו נדרשים לשני דברים שרירותיים, נקודת אפס וכיוון חיובי. באמצעות נקודת אפס וכיוון חיובי, אנחנו יכולים לסמן את המיקום של הגוף. המיקום סימנו באמצעות האות X. מושג חשוב, לא תלוי במערכת הצירים והכיוון החיובי השרירותיים שבחרנו, הוא מושג ההעתק, דלתא X. דלתא X מסמן את ההפרש בין שני מיקומים. נסתכל על דוגמה. נניח שיש לנו גוף שיוצא מנקודה אחת, נקרא לנקודה הזו נקודת התחלה, הוא מסיים בנקודה אחרת, נקודת ציון, כך שהמרחק בין שתי הנקודות הוא 2 מטרים. אם נגדיר את נקודת האפס בנקודת הסיום, כך שנקודת ההתחלה תהיה הנקודה 2, באמצע יהיה לנו 1, 3 וכן הלאה, דלתא X במצב הזה יהיה שווה לנקודת הסיום פחות נקודת ההתחלה, 0 פחות 2, כלומר מינוס 2. אם לעומת זאת אנחנו נבחר מערכת צירים אחרת לגמרי, מערכת צירים שבה נקודת ההתחלה תהיה נקודת האפס שלנו, כך שנקודת הסיום תהיה מינוס 2 ובאמצע יהיה מינוס 1 וכאן נקודה 1, גם כאן אם נסתכל על דלתא X, דלתא X יהיה שווה לנקודת הסיום, שזה מינוס 2, פחות נקודת ההתחלה, שהיא 0. שוב קיבלנו מינוס 2. אם כך, דלתא X, כלומר העתק, לא תלוי במערכת צירים, והוא נותן לנו הפרש בין שני מיקומים.